דברים. וואו. וואי נרקון. אלא אחד שיקס תל אביב ואחד... אבל אין איזה קצב כמו של like this. שיקס תל אביב. סבבה. סבבה. גלעד, הבטחת לי את like this. יס! גלעד, אתה יודע שאתה רוצה לרקוד לזה. סבבה. שיקס תל אביב. סבבה. סבבה. אלא את יודעת שאת יכולה לשיר. בום. או סנאפ. פרק א'. היום יחד... אני מאוורר! אני מאוורר! יכלו ממני ילדים, יכלו לשומעה! כל העוגיות. תסתכלי. הלו, מדונה? היה לך משהו? סואג. מצחיק, אני שומע את זה באוזניות, אבל אתם לא שומעים. אז תגיד אני עכשיו. אני הוא. quicker than a day of life, כי מהירות האור, יאללה. כמו שמחתי קצת פינגווין. זה כיף. אל האב? לא אל האב. אל האב. סטייד. רגע, אני יכולה לכתוב גלעד? אבל חושב שלך לא מובן. תוסיפו אותנו בפייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, מייספייס, ספיקר, וימי ווידי.